רוצה פשוט להמחיש את הלמה עם סיפור. בתחילת ה-1900, זאת אומרת לפני 100 ומשהו שנה, לא היה דבר כזה מטוסים בעולם. לא היה. בתחילת ה-1900, לא היה. היה אחת בשם פרופסור מאוד מאוד ידוע, אבל אף אחד לא ידע את השם שלו. אם אתם תעשו גוגל, אתם תראו מי הוא היה. מה? ז'ורבן, לא. לפני. קראו לו סמיול פיר פוינט לנגלי. סמיול לנגלי נקרא לו. סמיול. והוא היה בן אדם אחד מאוד מאוד ידוע בארצות הברית, שהוא פיתח כל מיני דברים. כולם חשבו שהוא ידע את הפתרון, שהוא יבין והוא יבנה את הדבר הזה שקוראים לו מטוס. זאת אומרת, אנשים, היה להם את החזון הזה, ידעו שהם רוצים לבנות דבר כזה שקוראים מטוס, לא ידעו אז מה זה מטוס, אבל משהו שיכול לעוף באוויר. וכולם אמרו, אם בן אדם יכול להצליח למצוא פתרון לדבר הזה, זה רק סמיול לנגלי. מה שהארצות הברית עשו, הם לקחו, נתנו לו 50,000 דולר, שאז בזמנו 50,000 דולר זה אולי כמה מיליונים של היום, נתנו לו 50,000 דולר, נתנו לו את המוחות, את האנשים הכי מוצלחים, הכישרונות הכי מוצלחים בארצות הברית, בשביל לעזור לו למצוא את הפתרון הזה, לבנות מטוס. לא רק זה, אלא הניו יורק טיימס, שזה המגזין הכי ידוע בארצות הברית, זה כאילו הכי מפורסם, עקבו אחריו עם כל פעולה שהוא עשה, ופשוט רשמו ועשו דוקומנט, כאילו כל מה שהוא עושה וכן הלאה. זאת אומרת, היה לו את כל הכלים בשביל להצליח. אבל סמיול לנגלי, למה נראה לכם הוא רצה למצוא פתרון למטוס? הוא רצה למצוא פתרון למטוס בגלל שכולם מסתכלים עליו, כולם רוצים, אתה יודע, כולם חושבים שהוא בן אדם שיכול להצליח למצוא. זאת אומרת, סוג של גאווה, תהילה, יפה, וגם כסף. לעומת זאת, בערך 100,000, אפילו לא יודע כמה קילומטר משם, באוהיו, היו שתי אחים שקראו להם אוליבר וליבר ווייט. והם לא היו חכמים מי יודע מה. לא היה להם את המימון של הממשלה של ה-50,000 דולר. לא היה להם אנשים שעקבו, זאת אומרת שלא היה להם את המוחות הכי טובים במדינה. ולא תמיכה. לא היה להם את הניו יורק טיימס שעוקב אחריהם ורואה כל פעולה שהם עושים. אבל הם האמינו במשהו, היה להם אמונה. והם האמינו, אם אנחנו נמצא פתרון לדבר הזה שקוראים לו מטוס, אנחנו נוכל לשנות את העולם, להתחבר בין מדינה למדינה. אז הם חשבו שזה יעזור למלחמה ויעשה טוב לעולם. והיה להם אמונה שאם הם יצליחו למצוא פתרון, הם פשוט יעשו את העולם יותר טוב. והם ניסו. אנשים האמינו באמונה שלהם, שהם באו וסיפרו לחברים על מה שהם רוצים לעשות. אנחנו רוצים להמציא דבר כזה שאפשר לעוף. אנשים פשוט האמינו בהם. למה? כי האינטרס שהיה להם זה לא כסף. לא היה להם תהילה. לא היה להם אנשים שעקבו אחריהם. הם האמינו, היה להם אמונה שהם יעשו את העולם יותר טוב. היה להם אנשים שעקבו אחריהם, אנשים שנתנו להם כל מיני חלקים. כל פעם שהם המריאו עם איזה טיסה, הם היו נופלים בערך 5 פעמים ביום. אני לא זוכר כמה זמן. הם היו צריכים לשכב. לשכב, נכון. נכון. בדצמבר, 17 לדצמבר, שנת 19,003, הם הצליחו להמריא את המטוס בפעם הראשונה, וזו הטיסה הראשונה שהם עשו בשלום. משם נבע הדבר הזה מטוס. שהיום יש לנו מטוסים. באותו יום, סמיול לנגלי, שהוא היה באותו זמן גם ניסה למצוא פתרון ולבנות מטוס, שלא הצליח,
באותו יום שזה קרה, שהוא שמע שהאחים רייט הצליחו להמריא מטוס, הוא פרש. ברח. פרש. מה זאת אומרת פרש? למה פרש? מה? הוא יכל לקחת את כל הידע שלו עם הידע שלהם ולבנות משהו יפה. למה הוא פרש? בגלל שהוא עשה את זה בשביל התהילה ובשביל הכסף. והוא לא עשה את זה למטרה שהוא באמת רוצה לשנות את העולם לטובה.